את שיתוף הפעולה בין מנהלת ליגת 1-0 לבין ארגון איגי, ארגון שתומך בנוער גאה. ב-20 השנים האחרונות הפכה עמותת איגי לבית עבור אלפי בנות ובני נוער. ושוב נזכיר, מכבי נתניה לא שכחה את הביקור האחרון בטניס, עמדה שישייה מול ביתה מירושלים. יוצאים לדרך, המחזור הוא 21 בליגת 1-0. זה עולה לעינו, בוטקה הגיע ראשון, עכשיו טוגי עם גלאבוב, אברהם ורן שי ברבר שולף את הצהוב הראשון, זה לחובתו של וויליאם טוגי. טוגי בחוץ, זה אדום, אין פה בכלל מקום לספק. לי יש מקום גדול לספק. לא, לא, נחמן, זה החוק. לי יש מקום גדול לספק, אבל בואו לא ניכנס פה לפיקוח על העניין הזה, זו ההחלטה. הובילו את ריין שרייבר להחלטה הזאת, כי יש תחושות, צריך לראות את כל המהלך בכללותו, ולא לעצור, ולא לעצור. אני לא הייתי הולך פה על אדום. רגע, טועמאסי עכשיו, עם הקפצת כדור, קארם ג'אבר, זאת תהיה קרן, ואת יכולה להשאיר. כן, אז זאת עבירה. ולא הייתה עבירה, לטעמי. גם פה לא הייתה עבירה. הצהוב לקארם ג'אבר. אדלמן מדייק במסירה הזו לטועמאסי. השליטה המוחלטת של מכבי נתניה נמשכת. טועמאסי עם כדור הרוחב, שם אסור לטעות. קוג'וק חייב להעיר את תשומת ליבם, שזו המטרה. הנה. תזכיר שגיא מלמד העלה את הסוכנים ליתרון. מכבי נתניה מחפשת פרצה בבלוק החוסם של הפועל ירושלים. הוא אמור, אין לו רגל ימין, הנה, לידיים של שבי. יש לו משחק ראש מצוין, בדה שיכול להדביק לו כדור לראש, ניסה את זה עם הרגל, ובדש לוקח, הנה בדש, עכשיו זהו הוואקה, שאיבת השער, מבקשים מועדי הפועל ירושלים, והוא חיכה וחיכה, אבל ההתקפה הזו עדיין לא הסתיימה. הוואקה, תראו את אילוש יאו, דנדלמן עם החזה, אזולאי, עוד כדור לג'ורדן בוטקה, קרן להפועל, לא, זה לא קרן, ריין שרייבר אומר, כדור של מכבי נתניה, מהזווית שלנו זה נראה כמו קרן. גם כנראה מהזווית של בוטקה שמקבל צהוב. נראה אם הייתה קרן או לא? קרן ב-100%, צודק בוטקה. יכול להיות שפספסנו נגיעה של בוטקה לאחר. עוד מצבה הקשה, הפועל ירושלים הגיע לשלושה מצבים. הוא אמור, חד, אבל לא מדויק. זהו. 45 הדקות הראשונות כאן בטדי מסתיימות ללא שערים. הפועל ירושלים נותרה כבר בדקה השלישית בעשרה שחקנים אחרי ההרחקה של אפס ללא חלוץ, כאשר ג'ורדן בוטקה בא ימינה כדי לעזור במצ'אפ ליהו על רוטמן. מחצית שנייה, יצאנו לדרך כאן בטדי. בחלק הקדמי במכבי נתניה על חשבון אביב אברהם ואיתן אזולאי. יש פה נגיעת יד, שיטה נכונה של רן משיילה. אם קוז'וק הבין שהבעיה שלו במשולש הקישור, שהשניים הקדמיים נופלים על אלטמן ועל הוואקה, יש פה צהוב לספסל של הפועל ירושלים. אביב אברהם הקפטן מוסר את סרט הקפטן לעומרי גנדלמן, הוא מפנה את מקומו במשחק הזה לאוס בילו, ואחמד סלמן נכנס במקומו של איתן אזולאי. 1757 צופים הערב בטדי, 414 מהם ממכבי נתניה, והנה כמעט ה-1-0 של הפועל ירושלים, כדור עונשין ב-11 מטרים. העבירה הזו של קארם ג'אבר שמקבל צהוב שני ונפרד מהמשחק, פנדל ברור. מכבי נתניה קוראת לעצמה בור. וואו, קודם כל יש כאן פנדל 100%. בדש מול איתמר ניצן, בדש עוצר, מגלגל לחוץ. כשהנחס נדבק הוא לא עוזב אותך כנראה. כך לא בועטים פנדל. קודם כל, כך לא עומדים לפני הכדור.
ותשים לב, אנחנו רואים את ההחמצות האחרונות בכדורגל. גם אתמול ראינו את הקבוצה של אוסקר גלוך את זלצבורג, מודחה נגד שטורם. שברה של הוואקה? טוב, לא צריך צהוב כל דבר, אנשרייבר. לא כל דבר צהוב. לקחת אליפות לא מספיק לנצח במשחק עונה, צריך לנצח את הקבוצות הפחות טובות. טועמאסי מנסה לבעוט, שבי טועה, 1-0! מכבי נתניה חוגגת, רוטמן מחייך, 68 דקות, הטעות של שבי והתגובה של מכבי נתניה. תראה מה הוא משחרר מהרגל, אז אמנם זה טעות, אבל הכדור חזק מאוד, ורוטמן סוף סוף לא על הקו, אלא בעמדה שחשבנו שהוא צריך לשחק כל הזמן. האיש יפרוץ את הצפיפות, אז הפעם הוא פורץ את הצפיפות לא בדריבל כמו שמאפיין אותו, אלא בגיחה על הריבאונד. אבל טועמאסי הוא האיש, משחרר מהרגל, טיל, חד, כדור שעולה ויורד. טעות אמנם של שבי, אבל... עד לתוספת. חמישה בהתקפה המתפרצת הזו, ויהיה פה צהוב. הכרטיס הצהוב, מכבי נתניה. לא, קודם כל עידו וייר ייכנס כמגן ימני. כלומר, הוא רוצה ליישר בחזרה כושו קרר בה, לבטח את עצמו. זאדה שחקן מצוין, ישחק בצד שמאל עם רגל ימין, יש לו טריבל טוב. אופי של שחקן הבחור הזה. גם קיבל נפח קצת מבחינה פיזית, זה לירן רוטמן אחר מאשר ראינו אותו בשנים הקודמות. לירן רוטמן יורד עם דור פייר, ייכנס. אנדרש בצ'ו מנקודות האור הבודדות בהפועל ירושלים, וזו נתניה עם טועמאסי. מה הוא יעשה? כדור טוב שלו? הנה ההזדמנות של סלטנוביץ'. יורד, גולן בני נכנס. וסדריק דון נכנס, כלומר הפועל ירושלים תשרק עכשיו עם בלם אחד, שלושה שחקני הגנה, יאו. גנדלמן עם הראש, וזו אחמד סלמן. את העבירה של הראל שלום, אין שריקה. הפועל ירושלים בנויה טוב בהתקפה הזאת. יפה, זאדה. שחקן של מכבי נתניה על קר הדשא, הפועל ירושלים לא עוצרת. טועמאסי. אולי אחמד סלמן. הידיים של יונתן שבי. גיא בדש. כדור טוב, הנה בדש. בדש! איתמר ניצן קרוח בשער. טועמאסי. טועמאסי. טועמאסי 2-0! זה חתום וגמור! מכבי נתניה פשוט עושה מה שהיא רוצה! מכבי נתניה שמנצחת בפעם השנייה ברציפות, מצמקת את הפעם הירושלמים לנקודה אחת. מכבי נתניה רוצה פלייאוף עליון, הפועל ירושלים לא בטוחה שם. עושים גול גדול, קודם כל סלטנוביץ' מחליק את כדור החוץ. אני רוצה להזכיר שבגביע הוא פישל וכבש מצד ימין.